לכולם, ואנחנו כאן איתכם בפרק ראשון של ביל באטל. בואו נתחיל לשחק. למה אני בלובי של הסקייוורס בכלל? ביל באטל. אוקיי, הנה. יאללה. בלה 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 נו בלה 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 נו הקילר והמטומטמים בלה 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 נו מה זה? זה טוען, כאילו זה טוען. מקווה שכל האנשים במשחק רואים את זה. אימא'לה, בחיים לא שיחקתי ככה בלבד. הנה, הנושא הוא מודרן מאוס. בית מודרני. טוב. האוס, לא מאוס. סליחה. בואו נראה איך אני אבנה את הבית המודרני שלי. נעשה לו ג'קוזי כזה יפה. אולי אני אעשה מתישהו גם טים אייל בבילד באטל, אבל לא בטוח. בלוק קוורץ. בלוק אוף קוורץ, יותר נכון. אז בואו נעשה ככה. אוקיי, הנה, בכללי. זה בערך יהיה הגודל, ואז נעשה כזה. יאללה. זה בית די קטן יחסית לבית מודרני. שיהיה. כאילו, אני בכלל לא יודע איך נראה בית מודרני, אז אני סתם בונה, אבל כאילו, שיהיה. אתם יודעים שהסרטונים האלה מאוד קצרים, כאילו. בילד באטל זה רק משחק אחד וגמרנו. אז תהנו מזה. אוקיי. לא, כן. לא יודע, נכון יצא לנו אחלה אינטרו לערוץ. תאמרו את האמת בתגובות. יאללה, כל הדרך. לא שאני שחצן, כן? יאללה. למה זה תמיד קורה לי כזה? הנה, ככה נעשה. אין לי מושג איך נראה בית מודרני. וואו, אני פשוט בונה מה שאני יודע. כאילו, בחיים לא הייתי בבית מודרני ממש, או הסתכלתי על בית מודרני. סתם, לפני איזה חודש הייתי בקליפורניה, ראיתי בית מודרני. מלא בתים מודרניים. אוקיי. אבל לא ממש התרכזתי בלראות איך הם נראים. יותר התרכזתי אני רוצה לחזור הביתה, כי היום הראשון היה מה זה נורא, הכל היה טיסות. ואז לקחו אותנו לבתים המודרניים להירגע. אוקיי. יאללה. אוי. נו. זה הולך להיות בית פיצי. כי אין לי זמן ממש. רק שהזמן לא יהפוך לאדום ואני לא אספיק לגמור. אוי, שכחתי לעשות דלת, פאק. אוקיי, יאללה, בוא נשים כאן דלת. בוא נשים... ניקח איזה דלת אני אשים. את הדלת הכי יפה שיש לי. זה. הנה. זה דלת מהממת. יאללה. רגע, בוא נעשה דלת פתוחה כדי שיוכלו להיכנס ולראות מבפנים שאין כלום. רגע, רצפה מודרנית. כאילו לא נכנסתי לבית מודרני, סתם יעשה מה שאני חושב שזה רצפה מודרנית כזאת. אוקיי, זה יפה. כן, זה מהמם. אוקיי. אוי לא, יש לי דקה. פאק, אני לא אספיק. צריך להכין הכי מהר שלי. דקה. כבר 40 שניות, אני בחיים לא אספיק. טוב,
אני פשוט אעשה את התקרה ככה, תכננתי לעשות תקרה אחרת, אבל נעשה את זה ככה. כבר, גם את זה לא נראה לי שאני אספיק, אבל אם אני אעשה את זה ככה, בשיטה הזאת אולי אני אספיק. אם עלה 30 שניות, איזה מלחיץ זה. לא, אני לא אספיק לגמור. אם עלה, איזה פחד. 10 שניות, אני לא מספיק. אין מצב, לא הספקתי. פאק, פאק, פאק. 5, 4, 3, 2, 1, לא הספקתי. פאק, פאק, פאק. אוי, וואו. זה מוזר. נחמד. נעשה לזה איזה... אוקיי. לא נראה כל כך כמו בית מודרני, אבל זה בית לפעמים. אימא'לה, אני פוחד שיעשו לי משהו לא יפה. היא הצביעה לי, אוקיי. הוא מצביע לי. סופר פופ. איזה חרא. חרא מצביע לי סופר פופ. מגעיל שכמותו. בוא נעשה לזה. זה ממש מודרני. אוקיי. זה נחמד כזה. אוקיי. למה אני עושה לכולם אוקיי? איזה חרא, מישהו עשה לי סופר פופ מגעיל. זה נראה יותר כמו בית בווילג'. עושה לזה פופ. טוב, את זה הוא לא גמר, אבל אני יודע שהוא ניסה לעשות משהו יפה, אז אני אתן לו אפיק. אוקיי, זה בית, לא, זה בית, לא בית מודרני. בוא נעשה אוקיי. למה לכולם אני עושה או אוקיי או אפיק? או פופ. אוקיי, זה נראה מוזר, אוקיי. בסדר. טוב, הוא ניסה לעשות משהו מהמם. אני יודע מה הוא ניסה לעשות, הבנתי את זה. יעשה לו אפיק. טוב, גם הוא ניסה לעשות משהו יפה, גוד. טוב, זה יפה. וואו, הוא ניסה לעשות משהו מהמם, לג'נדרי. זה פשוט אדיר מה שהוא עשה. יצאתי מקום עשירי, דווקא נחמד. טוב, כמה מקומות היו? לא אכפת לי. טוב, אז מקווים שנהניתם מהסרטון. אל תשכחו לייק או סאב ויאללה, ביי.